אנחנו ממשיכים בעיוננו בספר הכוזרי, ואנחנו באות פי ח'. אני משתמש היום ב... מה עשיתי? אוקיי. כן, אני משתמש היום במהדורה של פרויקט בן יהודה, שכחתי את הספר, מאוד נוח. טוב, בעוד פי זין דיברנו על ההבדל שבין דתות שנשענות, חזרנו על זה כבר, דתות שנשענות ומושתתות על דמות אחת, על אדם אחד, לעומת דתות כמו הנצרות והאסלאם, שבעצם מושתתות או על התגלות של בן אדם אחד, לבן אדם אחד, או על כביכול התגשמות אלוהית בבן אדם אחד, לעומת המסורת היהודית שהיא מסורת מאב לבן, מדורי דורות של רבבות, ויותר מזה 60 ריבו, במשך דורות על גבי דורות על גבי דורות, ויש רצף התגלותי, מה שבעצם מאשש את סיפורי התנך והמקרא עד אלינו, ואין סיבה לפקפק בהם, ולכן אין בעצם סיבה להיות סקפטי ביחס לכל המצוות כולן ולכל ההתגלות, ומכוח זה אנחנו גם מקדשים ומאמינים בשבת. זה בעצם היה משם התחיל הדיון על קדושת הזמן ועל השבת. עכשיו יש כאן בספר של הדברים דיון בסוף עוד פי זין, דיון מאוד חשוב שמתחיל על המקדש, המשכן. אני שמח שהגענו לזה, כי זה, אנחנו מתקרבים לזה גם בפרשיות השבוע, כידוע סוף, כבר בסוף פרשת משפטים, ואחר כך כמובן תרומת תצווה, אנחנו מגיעים לפרשיות המקדש והמשכן, וזה באמת מאוד חשוב לראות מה כתוב כאן, כי בסוף עוד פי זין הוא אומר, ומה שנלווה אל הדיבור האלוהי מן המכתב האלוהי, שחקק עשרת הדיברות האלה בשני לוחות אבנים יקרות, ונתן אותם אל משה, וראו אותם מכתב אלוהי כאשר שמעו אותם דיבור אלוהי, ועשה להם משה במצוות אלוהים ארון, וקים עליו המשכן כידוע, ונשאר זה בין בני ישראל כל ימי הנבואה קדשה מאות שנה, עד שמרו העם ונגנז הארון וגבר עליהם נבוכדנצר והגלה. שוב אנחנו רואים וחוזרים לעניין של הרצף ההיסטורי, מה שנקרא בשפה המשפטית רצף נורמטיבי, כלומר יש לנו דור אחרי דור אחרי דור שמחויב לאותן מסורות, ואין סיבה להניח שברגע מסוים המסורת הזו התחילה בשונה מהרגע שמתואר במקורות. כלומר, אני אחדד, כי זה מאוד חשוב, סתם בשם מהמחשה. אין להסיק מדברי שום מסקנות מעשיות, אבל אני אסביר. לדוגמה, קחו את יהודי אתיופיה, בסדר? איך אנחנו יודעים שיהודי אתיופיה הם יהודים? הם אומרים, בסיפור שלהם, בנרטיב שלהם, שהם צאצאים של גולי בית ראשון, של עשרת השבטים, שבט דן, או מה שזה לא יהיה. עכשיו, מה הבעיה? על מה הם מבססים את זה? עכשיו, יש להם את האורית, שזה ספר התורה שלהם. הבעיה היא שנוסחאות שונות של התנך הסתובבו בכל המרחב של העת העתיקה. זה יכול להגיע מהרבה מאוד כיוונים. יתר על כן, הרבה חוקרים טוענים שבעצם זה עיבוד של נזיר נוצרי מהמאה ה-12, פלוס מינוס, שזה בעיה קצת. מה שכן עומד לזכותם, שיהיה ברור דרך אגב שלהלכה למעשה אין לדברים האלה שום חשיבות ומשמעות מעשית, כי כולם עברו גיור לחומרה, בבואם לארץ, ולכן כולם יהודים קשרים היום. השאלה כרגע היא לגבי הסיפור ההיסטורי שלהם. יש לנו אבל התייחסות מפורשת במאה ה-16 של הרדב"ז, רבי דוד בן זמרה, שמדבר על יהודי חבש כעל צאצאים של בני דן. יש לנו גם דיבורים מוקדמים מאוד מתקופת המדרש כבר, אנחנו מדברים על המאה ה-5-6 לספירה, על כך שבאזור, לא, הגזמתי קצת, 6-7 לספירה, על כך שבאזור אפריקה יש שבטים יהודיים פראיים. יתר על כן, אנחנו יודעים שמוחמד חיסל שלושה שבטים כאלה בחצי האי ערב, נדיר, קיינוקה ו... תמיד שוכח את השלישי.
אדיר, קיינוקה ו... מישהו זוכר? שלושת השבטים היהודים שהיו בחצי האי ערב. עכשיו, זה מאוד חשוב, כי המרחק בין תימן וערב הסעודית לאתיופיה, זה בגדול יום על רפסודה, זה לא מסובך. מי שמכיר קצת את הטופוגרפיה, באופן כללי, כן, מכירים את מיצרית איראן? אוקיי. יפה. אומרים שגם הגיע את תימן לערב הסעודית. בוודאי, הגיע ממצרים לתימן ולערב הסעודית, בקלות יחסית. עכשיו... לא, הגיע גם לאתיופיה. כן, זה יכול להיות, אם כי שוב, זה קשה לדעת מתי. אולי... אז יש רצף של בני קורש? קורייש. לא קורייש, קורייש זה השבט של מוחמד, חס ושלום. לא, היו שלושה שבטים יהודיים בחצי ערב, שאותם השמיד, לא, הם גרו בחייבר, שהיא מדינה של היום. היה נדיר קורייבה וקיינוקה, בדיוק, קורייבה. נדיר קורייבה וקיינוקה, אלה היו שלושת השבטים היהודיים בחצי האי ערב. קורייש זה השבט של מוחמד, זה לא, ממש לא. להפך, הם רצחו אותם. ומוחמד טבח בהם בצורה מאוד חריפה, אבל זה מלמד, עכשיו, על זה אין ויכוח, זה גם מופיע בקוראן, היו בעצם שבטים יהודים שהסתובבו באזורים הללו. עכשיו, המדרשים מתארים. עטפן אולי? סליחה? עטפן? לא, יש נדיר, קורייבה וקיינוקה, אלה שלושת השבטים, ככה, תגגלו אותם, תמצאו, זה מופיע, נכון, צדקתי? נדיר, זה עם דלת כזאת, עם צ'ופצ'יק, קורייבה וקיינוקה, זה קוף גרונית, עיראקים יודעים איך להגות את זה, אני פחות חזק בקטע, קורייבה זה... סמכו עליי. קיצור, האזור היו בו כל מיני שבטים יהודיים, שכנראה באמת לחלקם לא הייתה מסורת מימי בית שני. עכשיו, אם רדבז במאה ה-16 מדבר על זה כהתופעה היסטורית מוכרת, אם במאה השביעית, אנחנו יודעים ששבטים כאלה שמסתובבים ברחבי העולם. אם אנחנו שומעים כל מיני תכתובות במהלך הדורות, וגם מדרשים מדברים על כך, אז יש משהו שמאפשר לנו כאילו להתבסס עליו, להחזיק בו, להגיד שאולי יש לסיפור הזה איזושהי תשתית היסטורית, מעבר למחקר ההיסטורי, שהוא אכן בעייתי, אני אומר את זה בכנות, כאילו בוא, צריך לשים את הדברים על השולחן. אני שמח שהם עברו גיור לחומרה, כי בשביל לסתום פי כל המקטרגים והמסתינים, כן? גם בני מנשה אותו דבר. בני מנשה זה סיפור הרבה יותר חלש מבחינת המסורת. הם עוברים גיור, לא גיור לחומה. זה סיפור אחר. הגיור לחומה זה פטנט של הרב עובדיה יוסף, שאמר בעקבות הרדב"ז הם יהודים. אם הרדב"ז אומר שהם יהודים, הם יהודים. בשביל לסתום את הפה של כולם, נעשה להם גיור לחומה. בני מנשה עוברים גיור, כי בני מנשה... אין לנו שום מסורת עליהם, זה בדיוק ההבדל, אין מסורת. בוק אחד בעיר מישהו אמר, הם בני מנשה. למה? כי יש להם בגד שנראה כמו ציצית. Whatever. זה לא משהו שזה... לעומת זאת, ליהודי אתיופיה יש מסורת ומנהגים שתואמות את איך שאנחנו תופסים מבחינה היסטורית את ההלכות בימי בית ראשון. צריך להבין את זה, לדוגמה, הלכות נידה שלהם, לדוגמה, הלכות שבת שלהם, לדוגמה תפילה שלהם, לדוגמה צומות. מה? אמרתי נידה, אמרתי בהתחלה נידה. מנגד, דברים שאנחנו יודעים שהם יותר מופיעים בבית שני, ואני לא רוצה לדבר עליהם, כי זה עלול, יש אנשים שעלולים להבין אותי לא נכון, אז זה לא קיים אצלם. אני בכוונה משכיל בית הידום, לא זה. עכשיו, לכן אנחנו רואים פה את מה שאומר כאן הכוזרי, כמה חשוב הרצף ההיסטורי בשביל לחזק את החיבור הקולקטיבי הלאומי אל המורשת. יש כאן נקודה, לפני שנמשיך, מי שעמד עליה בדורות האחרונים זה הרב גורן, על כך שבמסורת היהודית, בניגוד לאסלאם ולנצרות,
אין הבדל בין לאומיות לדת. אוקיי? אתה יכול להיות מוסלמי, מלזי, אינדונזי, מצרי, מרוקאי, טורקי, אתה יכול להיות מוסלמי בלי קשר ללאומיות מסוימת. אמנם היה את נאסר שניסה לכונן את האיחוד הפן ערבי, אבל זה הפן ערבי, לא פן מוסלמי. יש הרבה מוסלמים שהם לא ערבים. רוב המוסלמים, דרך אגב, הם לא ערבים. בוודאי, רוב המוסלמים הם לא ערבים. אינדונזיה ומלזיה, שתי מדינות ענקיות, ביחד זה כמעט 500 מיליארד מוסלמים, והם לא ערבים בכלל. גם איראן, זה 80 מיליון איש, והם לא ערבים. להפך, הם ממש לא ערבים. הם רואים את עצמם כנעלים על הערבים. דרך אגב, גם הערבים רואים אותם כנעלים על הערבים, וזה אחת הבעיות. אז הערבים הם אפילו, אני לא אגיד מיעוט, אבל הם חלק לא, הם לא החלק הכי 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 מרכזי בעולם המוסלמי. אז גם כשנאסר ניסה לעשות את הקעם, כן, את האיחוד הערבי, הוא חלם על איחוד ערבי כולל מאלג'יריה עד עיראק, בפועל זה מצרים וסוריה היה, סבבה, אבל זה לא כל האסלאם, וגם הוא, דרך אגב, בכלל לא הגיע לזה מעמדה דתית, הוא הגיע לזה מעמדה פוליטית קומוניסטית בעצם. הם מוסלמים, אבל הם לא ערבים. הם פרסים, הם לא ערבים. הם לא רואים את עצמם כערבים, להפך. הם רואים את עצמם כנעלים על הערבים, והם לא חברים בליגה הערבית. לא רק בגלל שהם שיעים, יש גם ערבים שיעים, כמו הג'יהאד האסלאמי כאן. איראן הם לא ערבים, גם לא מדברים ערבית, דרך אגב, הם מדברים פרסית. הם לא ערבים, זה אתנית, הם ממוצא אחר. אלפאבית דומה שהוא כנראה אומץ רק במאות השנים האחרונות, אבל השפה שלהם יותר הודית מאשר ערבית, והם רואים את עצמם דרך אגב, הם מזהים את עצמם כארים, שזה גם כמעניין בפני עצמו, אבל הם קשורים לשפות הינדו-אירופיות, הם לא קשורים בכלל לערבית, זה עולם אחר. הם גם נשמע אחר לגמרי. הם לא רואים את עצמו כערבים, הם גם נראים אחרת, דרך אגב. הם נראים אחרת, הם לא נראים ערבים. ערבים זה משהו אחר. גם כל הערבים, דרך אגב, זה אוסף של מיליון שבטים, שלא ממש היה קשר ביולוגי ביניהם. אבל בכל מקרה, נצרות בוודאי, הנצרות זה מאות שבטים וקבוצות אתניות שונות ומשונות. אתה לא חייב להיות נוצרי עם מדינה מסוימת. דרך אגב, יש כמה מדינות נוצריות שהכנסייה שייכת למדינה. יש כמה. כולם מכירים את אנגליה עם הכנסייה האנגליקנית בגלל הנרי שרצה להתגרש, אבל סקנדינביה. אבל סקנדינביה, דרך אגב, זה קונסטלציה ממש מאוחרת. זה קונסטלציה של סוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, שהמדינה הלאימה את הכנסיות, אבל גם שם אתה יכול להיות מוסלמי שוודי. לא רק שאתה יכול להיות, יש המון מוסלמי שוודי. אין מוסלמים דנים, דרך אגב, כי דנמרק פשוט לא מכניסה אותם. ואין מוסלמים פינים כמעט, כי אין להם מה לחפש בפינלנד. בפינלנד הכלכלה תפוקה. בשוודיה יש כלכלה טובה, והם היו מספיק חכמים של לקבל את כולם, אז עכשיו יש להם שמח בעיקר בחגיגות... יש ביטוח לאומי. כן, יש ביטוח לאומי, ויש שם חגיגות ראש השנה מאוד נחמדות. אז המאגרים מאוד אוהבים את זה. בדנמרק, אבל אין. אבל בסקנדינביה, זה בעיקר מנורווגיה, דרך אגב, הדת שייכת למדינה, אבל ברוב המדינות הנוצריות אין זהות בין התפיסה, בין הזהות הדתית שלך לזהות הלאומית שלך, כן? בארצות הברית, תלוי איפה, בהתחלה שארצות הברית באזור ניו אינגלנד, אז מאוד היה קוויקרי ומאוד היה זה, אבל היום לא, אוקיי? היום ממש ממש לא, אבל כאילו, בארצות הברית יש מלא, יש אמנגליסטים, יש בפטיסטים, יש פנטקוסטים, יש קתולים, יש מה שאתה לא רוצה, כן? אז לעומת זאת, בעם היהודי, הזהות בין התפיסה הלאומית לבין הדת היא מאוד מאוד עמוקה ומושרשת כבר אצל אברהם אבינו. הייעוד הלאומי והייעוד הדתי כרוכים זה בזה בקשר אדוק בל ינתק, וזה ניכר פה ממה שעושה רבי יהודה הלוי, כי בשביל לחזק את הטיעון הדתי, הרי רבי יהודה הלוי מדבר פה עם גוי, שמתעניין ביהדות, ורבי יהודה הלוי מספר לו סיפורים לאומיים. ספר לו סיפורים על מורשת לאומית. זה נכון שהמורשת הלאומית היא הצינור שדרכו בתווך שלו עובר את המורשת הדתית, אבל הסיפור שהוא מתאר הוא סיפור לאומי. במובהק, כן? הוא מדבר פה על גזע אתני מסוים, שוב, לא בתפיסה גזעית, גזענית, סליחה, כן גזעית, לא גזענית.
כלומר, הוא לא מדבר להפלות מישהו אחר, אבל הוא בהחלט מדבר פה על קבוצה אתנית מסוימת, בעלת סגולות, ביולוגיות רוחניות מסוימות, שמנהלת חיים לאומיים ודתיים מסוימים. זה מאוד ברור פה, והוא מחזק את הטיעון על בסיס העברה הבין-דורית הזאת. אוקיי. מה שקרה בצרפת, שמתחת נפוליאון, הם רצו להגדיר את היהודים בתור, מה זה היה? French of the Mosaic. הקימו את הסנהדרין ואחר כך הקונסיסטואר. כן. כן, בסדר. כמו שאתה רואה, כמה השפעה הייתה לזה, שמכל הנוכחים כאן, אני חושב שאולי עוד אחד שמע את זה, אני מניח. בסדר, זה, אז נפוליאון ניסה, עוד אחד מהדברים שנפוליאון ניסה לעשות ולא הצליח. כאילו ניסה לכונן תפיסה דתית בתוך המסגרת הצרפתית, בהתאם לרוח המהפכה הצרפתית, ועם העיבוד הנפוליאוני שלה, שאומר נפוליאון, שהדת מופרדת מהמדינה, ונפוליאון שולט בהכל. בסדר, אז עם כל הכבוד לרב דוד זינצהיים, מי שהיה ראש הסנהדרין, והיה מתחם עצום, עצום, עם כל הכבוד לקונסיסטואר עד היום, הגוף העליון של רבני צרפת, הגוף הזה הוא חסר חשיבות מבחינה דתית לחלוטין. אין לו שום משמעות ושום השפעה, ומבחינה לאומית עוד פחות. זה לא עובד ככה, עם כל הכבוד לנפוליאון. נפוליאון חשב שהוא יהיה הקיסר של כל אירופה, ואז של כל העולם, ועל הדרך הזה הוא גם יכונן את הדת היהודית בצומו ובדמותו. דרך אגב, הוא לא ניסה להתערב להם בתכנים, יאמר זכותו. אבל זה כאילו, בסדר. הערת שאוליים קטנה על ההיסטוריה היהודית. אוקיי, ועכשיו אנחנו באות פייחת. אמר הכוזרי, ותראו פה את המהלך היפה שהוא עשה, איך הוא עובר לדבר על המקדש והמשכן. אמר הכוזרי, מי ששומע דבריכם, כי האלוהים דיבר עם המונכם וכתב לכם לוחות וזולת זה, הדין עמו שייחס עליכם דעת ההגשמה. גם אתם אין להשימכם, כי אין מדחה או מדחה למעמדות הגלויים הגדולים האלה, ויש לדון אתכם לזכות בהשלכת ההקשה והעיון השכלי. כלומר, בקיצור, מה שאתם אומרים, שהאל דיבר איתכם, זה אומר שהאל הוא צורה גשמית, כי הוא דיבר איתכם. ואומר, אני לא מאשים אתכם, זה הסיפור שסיפרו לכם, אבל תבין שהסיפור הזה נשמע רע מאוד, הוא נשמע הגשמה. אמר החבר, חלילה לאל מן השקר, ומה שהשכל מרחיק אותו וישימהו שקר. ואדרבה, תחילת עשרת הדברים, הוא הציווי שנאמין באלוהים. והשני, העזרה מעבוד אלוהים אחרים, חוץ מהשם, ומשתף לו, ומעשות פסל ותמונה ותבנית. וכללו של דבר מהגשים. ואיך לא נרוממהו מהגשמות, ואנחנו מרוממים קצת מבריאותיו מהגשמות. כנפש המדברת, אשר יהיה האדם באמת, כי אשר ידבר עמנו ממשה, וישכיל וינהיג איננו לשונו, ולא ליבו, ולא מוחו, אך אלה כלים למשה, ומשה נפש מדברת מכרת, איננה גשם ואיננה נגבלת במקום, ולא יצר ממנה מקום, ולא תצר היא מיקלל בצורות כל המרואים, ואנחנו מתארים אותה בתארים מלאכותיים רוחניים, כל שכן בורא הכל יתברך. מה אתה מדבר בגשמות? הבני אדם הם לא ייצורים גשמיים. בתוך בני אדם יש דואליזם, ויש את הפן הגשמי שהוא לא חשוב, ויש את הפן הרוחני שהוא כן חשוב. מבחינה גשמית, משה רבנו היה מקבל אנטיביוטיקה כמו כל אדם אחר. הגשמיות של משה רבנו, נכון שנאמר עליו שלא נס לכו ולא כעתינו, אבל במהות, מבחינה גשמית, כל בני אדם שווים, אין הבדל. אנחנו מדברים על רוחניות, אנחנו לא מדברים על גשמיות. זה עוד יותר מחזק את הנקודה שחידדתי קודם בהקשר של התפיסה הגזענית. נכון שאנחנו מדברים פה על קבוצה אתנית מובחנת, אבל מה שאנחנו מעניין אותנו בקבוצה האתנית המובחנת הזאת, זה לא הביולוגיה שלהם, זה לא ה-DNA שלהם. מה שמעניין אותנו זה המהות הרוחנית שלהם. כן? זו נקודה מאוד חשובה. אז עכשיו הוא אומר, אמנם הדין עלינו שלא נדחה מה שקיבלנו מן המעמד ההוא. אז אנחנו כמובן מרחיקים את הגשמות מצד אחד, מצד שני אנחנו מקבלים את מעמד הר סיני כצורתו. ונאמר שאין אנחנו יודעים איך נגשם העניין עד ששב דיבור וקרא את אוזנינו. ולא מה שברא לו התברך ממה שלא היה נמצא, ולא מה שהביד לו מן הנמצאים, כי לא יחסר לו יכולת, כאשר ברא את השמיים והכוכבים ברצונו בלבד, ורצה התברך ונגשם על השיעור אשר חפץ, ונחרט בהם הכתב בעשרת הדברים, כאשר נאמר כי קרא את היער ושמהו לחומות עומדות מימינה ומשמאלם, ומסילות מסודרות ורחבות וארץ ישרה ילכו בה מבלי טורח ולא עיכוב, וכן הקריאה והבניין והתיקון מיוחס אליו יתברך,
לא נצטרך בו אל כלי ולא אל סיבות אמצעיות, כאשר יצטרך בפועל הברואים, כי המים עמדו במאמרו ונצטיירו בחפצו. לכן יצטייר האוויר המגיע אל אוזן הנביא בצורות האותיות, שמורות על העניינים שהוא חפץ להשמיעם אל הנביא או אל ההמון. עכשיו, מעניין פה לראות איך הוא פותר את הבעיה הזאת באופן שונה, אם כי התוצאה היא די דומה, אשר הוגים שחלטנים כדוגמת הרמב"ם. הרמב"ם טוען שנבואה היא תופעה שכלית. עכשיו, לגבי הקולות ששמעו וכל הפירוטכניקה שהייתה במעמד הר סיני, בשום מקום הרמב"ם לא יסביר את זה כהתגלות, להפך. מבחינת הרמב״ם באופן פרדוקסלי, אופי ההתגלות במעמד הר סיני, בענן וערפל וקולות, הם באים רק לחדד ולחזק את העובדה שבני אדם זקוקים למחיצה. כלומר, לדעת הרמב״ם לא הייתה התגלות אלוהית במעמד הר סיני, אלא בשל עוצמת ההתגלות, האופן שבו העם חווה אותה הוא אופן שחידד את חוויית המחיצות שלהם. לשון אחרת, האל לא עשה שום פעולה במעמד הר סיני. עם ישראל התקדש והגיע לרמה כזאת שהיה מסוגל כל אחד, כל קבוצה בתוך עם ישראל, לפי דרגתו שלו, לחוות איזושהי חוויה חושית ואוטודעתית, שמחדדת ומחזקת שהיה משהו התגלותי. אז משה רבינו שמע דיבור. זו חוויה פנימית, תודעתית. הגבוהים יותר בעם, אבל פחות ממשה רבינו, שמעו נבואה, כל דברים אתם שומעים, אבל הם כנראה שמעו קצת חיתוך אותיות ומילים, אבל לא מעבר. העם שמע קול שופר. יש הרבה דרכים להשמיע קול שופר. יש הרבה דרכים להשמיע קולות. הקדוש ברוך הוא לא חסרות לו דרכים להשמיע קולות, אבל אדרבה. העם, לדעת הרמב״ם, חווה חוויה פנימית תודעתית, שרק מוכיחה את העובדה שהעם לא היה נביא. עכשיו, רבי יהודה הלוי לא יכול ללכת בדרך הזאת, כי רבי יהודה הלוי מאוד מאוד נשען על העובדה שמדובר בחוויה קולקטיבית עוצמתית. וכמעט בלתי ניתנת לתפיסה שכל העם כאיש אחד בלב אחד מעיד עליה לדורות, כי אחרת זה שומט את הקרקע מתחת הטיעון ההיסטורי שלו, של הרציפות ההיסטורית של ההתגלות. ולכן מה שרבי יהודה הלוי טוען, זה שכולם חוו נבואה, אבל נבואה היא לא הגשמה, אלא הנבואה היא למעשה בריאה. כמו שהאל יכול לברוא כל מה שהוא רוצה, כמו שהאל יכול לגרום, כמו שקראנו השבת, למים להפוך להיות חומה ממינם ומשמאלם, ככה האל יכול לגרום לכל מיני צורות של אותיות או גלי קול שיבראו ויפעלו את פעולתם בתודעה האנושית. עכשיו, ההבדל בין הרמב״ם לרבי יהודה הלוי כאן הוא באשר לשאלה, מהם תנאי הסף לנבואה? אצל הרמב״ם אין קיצורי דרך בנבואה, ולכן אם אתה לא ראוי ממש להיות נביא, אתה לא תחווה נבואה, לא משנה איפה אתה נמצא. אפילו אם אתה במעמד הר סיני. אצל רבי יהודה הלוי, במעמד הר סיני הייתה הגמשה מסוימת של תנאי הנבואה, גם רבי יהודה הלוי לא חושב שכל כלב יכול להיות נביא, כן, שיהיה ברור, אבל הייתה הגמשה מסוימת בתנאי הסף של הנבואה, מחמת הרצון והצורך לכונן תהליך התגלות לאומי. כלומר, בעצם כן עם ישראל כולו חווה נבואה, בניגוד לרמב"ם, והחוויה הנבואית הזו היא הייתה בריאה חיצונית, כמו בריאות אחרות שאנחנו רואים בעולם הטבעי. יש כאן תופעה, דרך אגב, מאוד מעניינת, והיא קשורה לשאלה מהי שפה, תחום שמאוד מאוד התפתח במאה ה-20, בפילוסופיה של השפה של המאה ה-20, מהי בעצם שפה. בשלבים מאוחרים יותר, במאה ה-20-21, כבר תרמו לזה גם כמה אנשים פחות סימפטיים, כמו נועם חומסקי, תן נשמתו צרורה בצרור נקוב, ועוד טיפוסים, אבל הפילוסוף המאוד מאוד חשוב, שכונן בעצם במידה רבה הרבה מאוד מהיסודות שאנחנו תופסים, את הפילוסופיה של שפה, אדם מאוד עמוק, לודוויג ויטגנשטיין, סוגיה מאוד מעניינת, מהי בעצם שפה, איך פועלת שפה מבחינה פילוסופית, התיאור פה של רבי יהודה הלוי הוא תיאור מאוד מעניין, יצטייר האוויר המגיע אל אוזן הנביא
בצורות האותיות שהן מורות על העניינים שהוא חפץ להשמיע מלנביא או להמון, מאוד מעניין פה, מה שהוא בעצם מתאר זה שכאילו הקדוש ברוך הוא ברא בריאה שמחוללת שינוי תודעתי. עכשיו זה קשור לשאלה הגדולה של האם דיברה תורה כלשון בני אדם או לא, לא רק במובן של איך התורה דיברה, אלא במובן של האם השפה היא מוסכמה חברתית, או שיש דבר שנקרא שפה טבעית. כלומר, האם המילים שאני אומר עכשיו, אתם שומעים אותם, האם הם מחוללים תהליך הבנה במוח בגלל שאנחנו כולנו חלק מהסכמה חברתית? כלומר, אתם ואני גדלתם באקלים תרבותי מסוים שבו למילה לא יש משמעות כזאת, ולמילה כן יש משמעות הפוכה, ולכן כשאתם שומעים את המילה לא, אז זה מצטבר אצלכם לכל כך הרבה שנים של ניסיון ושל היכרות עם השפה, וגם לי, ולכן אנחנו יודעים להשתמש בשפה באופן כזה שבעצם מעביר מסר, כי אנחנו כולנו חלק מאותה קונבנציה, מאותה הסכמה אנושית. מנגד יש תפיסה של שפה טבעית, שאומרת שלצלילים עצמם יש להם השפעה על התודעה, בלי קשר להסכמה חברתית. עכשיו, לדוגמה אפשר לראות, אמרתי בכוונת המילה לא, אפשר לראות שבהרבה מאוד שפות, השלילה והחיוב נשמעות די דומה. עכשיו, מצד אחד אפשר להגיד שכולן התפצלו משפה אחת, או מתת שפה, או מכמה שפות, מצד שני אפשר אולי לטעון שיש פה איזה תופעה טבעית במין האנושי של מה זה לא ומה זה כן. קצת כמו שאנחנו רואים אצל לוויתנים ודולפינים ו... וכלבלבים ודובים וקופים שמצליחים לכונן שפה, ושם השפה זה די ברור שהיא לא הסכמית, זה לא שישבה מועצת זקני הלוויתנים, ואין אין אקדמיה ללשון לוויתנית, כן? אז זה לא יכול להיות שם קונבנציה. אז עכשיו השאלה, אם האדם הוא יצור קצת יותר מפותח מבעלי חיים, אבל המנגנון השפתי הוא דומה, או שזה בכלל מנגנון שפתי אחר לחלוטין? שאלה מאוד מעניינת, פה רבי דלפי על פניו מתכתב עם רן של שפה טבעית, זה גם מתחבר לאמירות אחרות שלו ביחס לשפה העברית שהיא שפה טבעית, שהיא השפה שבה הבריאה הייתה. די בולט שהמדרש סובר ככה, לעולם אדוני כברך ניצב בשמיים, הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד, כמו שהפסוק אומר, ואנחנו רגילים לקרוא את המשנה באבות, בעשרה מאמרות נברא העולם, כן, ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור, באיזה שפה הוא אמר יהי אור? האם הוא אמר בשפה יהי אור? האם ויאמר אלוהים יהי אור זה פרשנות אנושית לאיך שבני אדם משתמשים בשפה, ככה רמב״ם יגיד? כלומר, הוא לא באמת אמר יהי אור, הוא עשה פעולה כלשהי שבתודעה אנושית נתפסת כמו אמירה, לעומת רבי דלוי שיגיד שהוא אמר את המילה אור. זאת אומרת, ביה, עץ נופר ביער, ואין אף אחד... לא, ואני אסביר למה לא. קודם כל, השאלה הזו היא שאלה, מציגים אותה כשאלה נורא מסובכת, אבל היא בכלל לא מסובכת. כשעץ נופל ביער, חד משמעית, מיליון אחוזים, הוא לא עושה רעש. מהסיבה הפשוטה ששום דבר לא עושה רעש. גם כשאני עושה את זה, זה לא עושה רעש. מה שזה עושה זה שזה עושה תנודה באוויר. זה מייצר גל. גם הגל הוא לא רעש. מה שהגל עושה זה שהגל מרעיד את אור הטוב שלנו, והמוח שלנו מפרש את הגירוי העצבי, שהוא תוצאה של התנודה באור הטוב, כצליל. צלילים זה תופעה פנים אנושית, והיא לא קשורה למהות. אין צלילים בטבע. הצלילים הם נוצרים במוח שלנו. לכן כשעץ נופל ביער ואין אף אחד ששומע אותו, האם העץ עושה רעש או לא, הוא לא עושה רעש. אבל הוא לא עושה רעש גם כשהוא נופל לידינו. הרעש נוצר בתוך המוח שלנו, בתוך התודעה שלנו. הראיה, בן אדם שאין לו אור טוב, לא שומע. למה הוא לא שומע? כי אין רעש, אין מה לשמוע. אין לו קולטן לתנודות של גלי הקול, זה הכל. בסדר? אז לכן הוא לא שומע, כי השמיעה היא תהליך פנימי, פנים מוחי, כמו הראייה, כמו כל הקליטה החושית שלנו. ולכן, ועל זה עמד קאנט כבר, אנחנו קצת סוטים מהמסלול, אבל זה כן חשוב להבין את זה, על זה עמד קאנט, כשהוא בעצם אמר שהאדם, כל אדם באשר הוא למעשה אקוסיסטם סגור. האדם באשר הוא, אין לו שום אפשרות
ליצור שום קשר ומגע אמיתי עם מה שמחוצה לתודעתו. שזה נורא מייאש, כי זה בעצם אומר שכולנו סוג של אוטיסטים. כולנו סגורים בתוך התודעה של עצמנו. אין לכם שום דרך אמיתית לחוות אותי, גם אין לכם סיבה לחוות אותי, אבל גם לא את יקיריכם, מחוץ לתודעתכם. כלומר, חוויה שלכם היא תמיד תהיה חוויה פנימית, כשאתם פוגשים את האישה, את הילדים. אתם תמיד, תמיד, תמיד בתוך התודעה שלכם. אף פעם לא מחוץ לתודעה. וזה דבר מאוד מאוד מסובך, כי בעצם, וזה כמובן תשתית התפיסה האידיאליסטית בפילוסופיה, בעצם הוא אומר שההוויה כולה מצויה בתוך התודעה. זאת אומרת שיכול להיות שאין תודעה גשמית. הכל בתודעה, הכל בחושים. עכשיו, החושים מתאים אותם. נורא קל להטעות את החושים. כל אחד מאיתנו ראה אשליות של הטיית חושים, נכון? עכשיו, מאחר שכולנו חולמים חלומות, אנחנו חווים את החלומות שלנו כחוויה חושית. המוח שלנו מגיב לחלומות בדיוק כמו שהוא מגיב במציאות קונקרטית, אז יכול להיות שאנחנו חולמים גם עכשיו. אני יודע שהשיעור שלי נשמע חלומי, אבל באמת יכול להיות שהוא חלום. עכשיו... לא, לא, זה תיאור מצב. עכשיו, לכן, לשאלתך, האם זה קשור לשאלה הזאת? זה לא קשור לשאלה הזאת, זו שאלה מעניינת בפני עצמה, והיא דורשת מחשבה רבה, אבל זה לא קשור לשאלה הזאת. כן, טוב, נחזור לעניין. אנחנו באות צדיק, אמר הכוזרי, זאת הטענה המספקת. בקיצור, החבר חפר לו בראש כמו שאני חפרתי לכם בראש. אמר החבר, ואינני גוזר שיהיה העניין על הדרך הזה. וכאן יאמר זכותו שהוא מספיק ביקורתי כלפי עצמו, בשביל לא להגיד שהוא יודע מה היה, אלא אומר, שמע, נתתי תיאור, יכול להיות זה נכון, יכול להיות שלא. אני לא יודע מה היה, אני לא יודע לתאר באמת את החוויה. כל מה שאני יודע לתאר, זה מה אבותינו חוו. לא מה היה, אלא מה אבותינו חוו. אולי היה על דרך יותר עמוק ממה שהיה לי במחשבתי, אך העולה מזה, האמנת מי שראה המעמדות האלה, כי העניין ההוא מעט הבורא מבלי מיצוע. אז זוב מה הם חוו. הם חוו חוויית התגלות. אוקיי? כל אחד אולי תראו אותה קצת אחרת, אבל זו הייתה חוויה התגלותית, ועל זה אין חולק. מפני שהן דומות לבריאה הראשונה והיצירה הראשונה, ותאמין הנפש בתורה נתלית בהם, עם האמונה כי העולם חדש, וכי השם בראו כמו שהתבאר, שברא לוחות ואמן וזולתו, ממש פרשת שבוע. ויסורו מלב המאמין ספקות הפילוסופים ובעלי הקדמות. אמר הכוזרי, אופלה, היזהר החבר שלא תיטה בסיפור שבחי עמך, ותעזוב מה שנתפרסם ממרים עם אלה המעמדות. כי שמעתי שבתוך זה עשו עגל ועבדו מבלתי אלוהים. בקיצור, אתה קצת אוהב יותר מדי את העם שלך, שאתה שוכח כמה דברים פחות סימפטיים. אם העם שלך כזה מושלם ומדהים ויעביר את המסעות כל כך יפה, איך הם חטאו בעבודה זרה? אם הם חוו את האמנת האלוהות ברמה הגבוהה ביותר, שאנחנו בסך הכל מנסים לשחזר אותה בימים אלה וחיים מכוחה, אז למה הם עבדו עבודה זרה? עבדו את העגל מתחת להם. ככה נראים אלה שמאמינים באל אחד? אוקיי, כאן אנחנו מגיעים לתודעה, לפרשנות מאוד חשובה של רבי יהודה הלוי ביחס לסוגיית חטא העגל. חשוב מאוד לשים לב כי הפרשנות שלו היא די מקורית בנושא, אם כי הוא לא היחיד שאומר אותה, אומר דברים דומים גם אבן עזרא. הבעיה של אבן עזרא זה קשה, ואת הריאל זה קל, אז עדיף לקרוא את הריאל כאן. בעקבות ריאל ואבן עזרא אמרו את זה עוד אנשים, אבל חז"ל על פניו לא חשבו כמוהו, לפחות ככה ניכר. תראו עוד רגע. אמר החבר, אני בעוד צד ג', חטא שהגדלו עליהם לגדולתם, והגדול מי שחטאיו ספורים. זה שתפסת אותם בחטא, אני לא טענתי שהם מושלמים, אני טענתי שהם גדולים. וזה שהחטא הזה נחשב על חטא גדול, זה ההוכחה שהם גדולים. למה? אמר הכוזרי, וזה מנתותך ועזרך לעמך. ואיזה אבון גדול מזה, ואיזה מעשה יישאר אחר זה. הוא אומר, עזוב, אתה סתם נסה לסנגר עליהם, אבל זה לא באמת. יש חטא יותר גדול מאשר עבודה זרה? תחת הר סיני, כמאמר חז"ל, כחלה שמזנה תחת חופתה, יש חטא גדול מזה? אמר החבר, ארפה לי מעט, אצלכם, אצל חלקכם כתוב, כתר לי זהר, נכון? ארפה לי מעט, אוקיי.
אה, לא, כי זה תרגום... מה? כן, כן, לא, פשוט כתר לי זהר, אני נורא אוהב את זה, זה, זה כמובן לקוח מספר איוב, ואני אני אוהב שמשתמש, זה ביטוי שאני נורא אוהב, כתר לי זהר, זה, תן לי, חכה דקה, תן לי דקה, תן לי, חכה קטנה, כן, בערמית, חכה רגע. אמר החבר, הרפה לי מעט, עד שאבאר אצלך גדולת העם, ודי לי לעד שהשם בחרם לעם ולאומה מבין אומות העולם, פה עושה לו פליק פלק רעיוני מדהים, עושה לו פה סנוקרת, ואגב, הסנוקרת הזאת הוא תוקע לנצרות פה חדכת אגרוף. וכול העניין האלוהי להמונם עד שהגיעו כולם אל מעלת הדיבור. הוא אומר, תקשיב, החטא הוא גדול כי אתה מניח שההתגלות הייתה גדולה. החטא הוא כל כך גדול בעיניך בגלל שההתגלות היא גדולה. זה אומר שאתה מאמין בהתגלות ואז אתה שופט את החטא. יפה, אז אני צועד איתך. קודם כל נתחיל בדיבור על ההתגלות כמה שהיא גדולה. יתר על כן. הכוזרי מקודם לגלג על החבר, על ההגשמה. נכון? הוא אמר לו, בעצם אתם מאמינים בהגשמה. רגע, רגע. אחד ההיבטים החשובים ביותר של הגשמה בפילוסופיה ימי ביניימית, כל משקר הרמבה יודע את זה, אבל אמרו את זה כבר לפני הרמבה, זה אריסטו אומר את זה בצורה מפורשת, זה הזמן. עכשיו, כבר ראינו שגם הנצרות, גם האסלאם וגם היהדות מאמינים ברמה כזו או אחרת בברית הישנה, בתנ"ך, שבה נאמר שהייתה בחירה אלוהית בעם ישראל. עכשיו עושה לו פה חבר תרגיל מבריק. הוא אומר, תקשיב, אתה כועס ואתה אומר, אנחנו חטאנו, לכן אנחנו נפגם. רגע, רגע, רגע. החטא הוא אירוע אנושי בזמן. הבחירה האלוהית היא אלוהית. ולכן היא צריכה ואמורה להיות מעל הזמן, מחוץ לגבולות הזמן. לשון אחרת, אם אתה חושב שהאל יכול להתחרט, אתה מגשים את האל, כי אתה מכיל עליו מושגי זמן. אני לא חושב שהאל יכול להתחרט, כי אני לא מכיל על האל מושגי זמן, כי בעיניי האל הוא לא גשמי. עכשיו, מה זאת אומרת? מי שחושב שהאל שהתגלה לעם ישראל יכול לחזור בו מהבחירה בהם בעקבות חטאם, מגשים את האלוהות, כי הוא מייחס לאלוהות זמן. כי אומר, האל בחר בעם ישראל בזמן מסוים, וסיים, פג בחירתו בהם בשלב אחר. זה כתוב גם בברית החדשה וגם בקוראן. עכשיו, אלה השקפות שמגשימות את האל, כי הן מייחסות לאל מושגי זמן. אני, אומר רבי יהודה הלוי, אני לא מכחיש את זה שאבותיי חטאו, אבל אני יודע שחטאם לא יכול לגרום לשינוי בבחירה האלוהית, כי הבחירה האלוהית היא נצחית ומחוץ למושגי הזמן, כי האל איננו גשמי. לשון אחרת, אני מקדש את ההתגלות, אני חייב להתמודד עם החטא בעקבות זה, אבל החטא הוא ההוכחה לכך שהאל הוא נצחי והאדם הוא זמני, והחטא לא יכול בשום צורה שהיא להוות עילה לשינוי בבחירת האל אם אתה לא רוצה לייחס לאל גשמות. למהלך מופשט למדי, מרתק ומבריק ומאוד מאוד שקט. כדרכו הפולמוסית של רבי יהודה הלוי לנהל את הפולמוסים שלו בשקט. רבי יהודה הלוי לא עושה את הפולמוסים שלו ברעש גדול. זה לא בהוהה. הוא לא ניסה להציג, תראו, אם רבי יהודה הלוי היה עושה ספר שמתעד ויכוח בין חכם יהודי, חכם מוסלמי וחכם נוצרי, אז אי אפשר היה להימלט מהפן הפולמוסי בספר שלו. מה שהוא עושה זה מהלך הרבה יותר תוחכם. הוא זורק קטנות לזירה. עכשיו, לא יודע, מי שבקי באגרוף, אני לא. אבל באופן עקרוני, הרבה אנשים חושבים שאגרוף זה מי ייתן את הנוקאוט הראשון. עכשיו, זה לא עובד ככה, כי מתאגרפים אלה אנשים, באמת, בעלי יכולת פיזית מאוד גבוהה, אלה אנשים שמאוד קשה להפיל אותם בנוקאוט, בסדר? אתה יכול להפיל מישהו בנוקאוט אחרי ששמונה סיבובים, אתה דופק לו, זעזוע המוח מצטבר על הראש, אוקיי? אז במכה 200 או 150 שהוא חוטף, אז זה נוקאוט. הנוקאוט לא מתחיל במכה הראשונה, אוקיי, מאוד נדיר ששני מתאגרפים נכנסים לזירה, בום, נופל. זה לא עובד ככה.
יש 7, 8, 9 סיבובים, נכון, 10 סיבובים זה המציאות, אני מתאבד יתן, אני לא בקיא. כן, אני באמת, הפעם אחרונה שראיתי קרב אגרוף הייתה לפני הרבה זמן, אבל באופן עקרוני, המתאגרפים לא נמדדים ביכולת שלהם לתת מכת אגרוף אחת חזקה. כמובן, מי המתאגרף שאלה את סוגיית הכושר הגופני לשיא השיאים של האגרוף, זה מוחמד עלי, קסיוס קרי, שהוא פשוט התיש אותם, כן, הוא היה מרחף כמו פרפר ועוקץ כמו דבורה, נכון, כנודע, במובן זה שהוא מתיש אותו, כי בסופו של דבר, השאלה היא מי נשאר אחרון לעמוד. אתה יודע שאתה גם לא פעמיים, הוא דחה באליפות עולם, לא קרה תוך... וזה מאוד נדיר. והיום זה כבר לא קיים כמעט, כי היום מתאגרפים בעלי כושר הרבה יותר גבוה. זה בדיוק הנקודה. זה מה שמוחמד עלי עשה, כמה חידושים, דרך אגב, החידוש המרכזי שלו, אתם יודעים מה? זה וידאו. הוא היה צופה ביריבים שלו בוידאו, לפני הקרב. היום זה כבר כולם ככה, הוא הראשון. הוא היה הראשון שעשה את זה, הוא היה צופה בהם בוידאו, הוא לומד את השיטות שלהם, והיה מכין את עצמו בכל קרב אחרת, בהתאם לשיטות של היריב. היום זה סטנדרט. פעם זה לא היה סטנדרט. מוחמד עלי הוא ממש הראשון לעשות את זה. מה? בוודאי שהיה לו צוות טוב, הוא לא חשב על זה לבד. אבל מעט מאוד קרבות מוכרעים ברגע הזה, אלא הרבה סנוקרות קטנות כאלה, ומכות מהקצצות קטנות כאלה, בעיקר דרך אגב לכליות. כליות, זה נורא כואב. לא מניסיון, אבל קראתי ספרים. מכות לכליות, אי אפשר להתגונן כנגד זה. לכליות ולכבד, מאוד קשה להתגונן כנגד זה, כי זה מחוץ לכלוב הצלעות. כל מה שבתוך כלוב הצלעות מוגן יחסי. אז מאוד קשה לתת מכה לריאות או ללב, ברוך השם. אבל לתת מכות לכליות, שהן פחות מוגנות, או לכבד, שהוא מתחת לכלוב הצלעות, זה שם, תשימו לב לכן, קרבות גרוף מוכרעים בחיבוקים האלה. הרבה פעמים אנשים שלא מתמצא, רואים שהמתאגרפים מתחבקים כאילו, במהלך הקרב. אתה שואל את עצמך, תגיד, מה אתם עושים? שם הם מכירים את הקרב. הם נותנים מכות קטנות שם, לאזורים לא מוגנים. זה הרגעים, כי נורא קשה לפגוע בכליה של מישהו, זה רחוק, כן? זה גם לצבור כוח, אבל צריך מאוד להתגונן בקטעים האלה. הדרך היחידה להתגונן בקטעים האלה זה להיות אגרסיבי. אם היריב יודע שאתה אגרסיבי, אז הוא יגן על עצמו במקום לתקוף אותך. אם היריב ירגיש שאתה חלש, טק טק טק, אתה נופל. אחרי החיבוק. זה נשמע שאני נורא בקיא באגרוף. קצת יותר מדי. לא, אני באמת שלא בקיא בזה. כן, כן. תודו שלא שמעתם פה עדיין שיעור על האסטרטגיות של מוחמד עלי. זה עוד לא היה. פה לא היה. אוקיי? מה? כן, דרך הכוזרי. מוחמד, כן, מוחמד עלי גם, כן, הנה עכשיו. לא כל... הוא דרך אגב לא היה ערבי, הוא מוסלמי שלא היה ערבי, נכון. בכל מקרה, מה שעושה רבי יהודה הלוי, הדרך שלו להכריע את הדתות האחרות, שהרי הספר הזה מוגדר כ... ספר תשובות להגנת הדת המושפלת והבזויה, והבזויה והמושפלת. כלומר, המטרה כאן היא לא לנצח בנוקאוט. יש לך קטנות כאלה, עקיצות קטנות כאלה, וזה בדיוק מה שהוא עושה כאן, מבריק. מבריק, ברגע שאתה חושב על מה שאומר, אתה פתאום קולט, אתה מאשים אותי בהגשמה? אותי אתה מאשים בהגשמה? אני היחיד שלא מייחס זמן לאל. ממקום שאתה בא, תחשוב על האסלאם והנצחות. תחשוב, תראה מה קורה בעצם בדת שלהם. ברגע שאתה מדבר על שינוי בדעתו של האל, גמרנו, זה רק הגשמה, אין דרך אחר. נכון שזו הגשמה מופשטת יחסית, אבל זה עדיין הגשמה. לייחס לאיזה זמן זה הגשמה. זה נכון שזה לא להגיד שיש לו רגליים וידיים, אבל זה קצת דומה. אהה. ומכאן אנחנו מגיעים לחטא. שנייה, עכשיו תקשיבו, זה מאוד חשוב מה שקורה. ודי לי לעד שהשם בחרם לעם ולאומה מבין אומות העולם. וכו לעניין האלוהי על המונם עד שהגיעו כולם אל מעלת הדיבור. ועבר העניין אל נשיהם, והיו מהן נביאות, אחר שלא היה חל העניין האלוהי, כי אם ביחידים ימנה אדם אחר אדם ראשון. כי אדם היה שלם מבלתי תנאי, כי אין טענה בשלמות מעשה, מעושה חכם יכול, מחומר בחרו לצורה שחפץ בה, ולא מנע מונע ממזק שכבת זרע האב, ולא מדם האם, ולא מהמזונות והנגע, בשני הגידול והאנקול, והתחלפות האוויר והמים והארץ, מה שנקרא תורת האקלימים, לא יקרס לזה כאן עכשיו, כי צרו כמגיע לתכלית ימי הבחרות השלם בצירותם ודם. קיצור, הקדוש ברוך הוא ברא את האדם הראשון
פרפקט עם כל התנאים הסביבתיים וגם עם התנאים העצמיים, והוא אשר קיבל הנפש על תומה, והשכל על תכלית מה שביכולת האנושי, והכוח האלוהי אחר השכל. רצוני לומר, המעלה אשר ידבק בה באלוהים וברוחנים, וידע אמיתות מבלי לימוד, אבל במחשבה קלה, כבר נקרא אצלנו בן אלוהים, וכל הדומים לו מזרו, בני אלוהים, והוליד בנים רבים, ולא היה מהם ראוי להיות במקום אדם אלא הבל, כי הוא היה דומה לו. וכאשר הרגו קין אחיו מפני קנאתו בו על המעלה הזאת, נתן לו תחתיו שת, והיה דומה לאדם, והיה סגולה ולב וזולתו כקליפה. וסגולת שת אנוש, כמובן, דברי הימים, כן, אדם שת אנוש. וכן הגיע עניין עד נוח, ביחידים היו לבבות, דומים לאדם ונקראים בני אלוהים, שלמים בבריאתם ובמידותם ואריכות הימים, ובחוכמות וביכולת, ובימיהם אנו מונים מאדם ועד נוח, וכן מנוח ועד אברהם. ואפשר שהיה מהם מי שלא דבק בו עניין אלוהי, כתרח. אבל אברהם בנו היה תלמיד לאבי אביו עבר, ועוד שישיג נוח בעצמו. והיה עניין אלוהי דבק בהם מאבות אבותם לבני בנים. ואברהם סגולת עבר ותלמידו, ועל כן נקרא עברי. ועבר היה סגולת שם, ושם היה סגולת נוח, מפני שהוא יורש האקלימים השווים, אשר אמצעיתם וחמדתם ארץ כנען אדמת הנבואה. עכשיו כאן כן כדאי לדבר קצת על תורת האקלימים. תורת האקלימים היא תורה שאפיינה הרבה מהביולוגיה והפיזיקה והאסטרונומיה של העת העתיקה, ולפיה בעצם באקלים ממוזג, כלומר שממוזג מכל התכונות השונות, יש השפעה על ההתפתחות האנושית בתור זה או אזור. ולכן באקלימים ממוזגים, באקלימים סבירים, האנושות מתפתחת בצורה מסוימת, ובאקלימים קיצוניים האנושות מתפתחת בצורה פחות טובה. עכשיו, זה לא אופנתי, זה מאוד לא פוליטיקלי קורקט, ואם אתם תגידו שאני אמרתי את זה, אני אכחיש למרות שאני מוקלט. אבל זה די נכון. יש רצועה די צרה, גיאוגרפית, עד המצאת הדפוס, שבה התפתחה תרבות האנושית. התרבות האנושית האמיתית, המתקדמת, הכתב, ספרות, אומנות, לא התפתחה באזורים קרים מדי, ולא התפתחה באזורים חמים מדי. לא התפתחה באזור קו המשווה. איזה אומות תרבותיות אתם מכירים על הקו המשווה? יש את הודו, דרך אגב, היא קצת חריגה בהקשר הזה, אבל מילא? מה? מה? זה הגיע מאוחר, יחסית. בעת העתיקה, כלום. בטח לא בדרום אמריקה. עכשיו, רגע, היו... אתה לא יודע מה בעת העתיקה היה בסין. דווקא, רגע, רגע, סין זה בדיוק הרצועה שעליה אני מדבר. עכשיו, איפה כן מתפתחת תרבות, יצירה, ספרות, כתב, אומנות? באזורים מאזור צפון אפריקה עד פחות או יותר צפון אירופה. עכשיו, במקביל, הרצועה הזאת גם הולכת לאזור אסיה, לכן אתה יכול למצוא בסין ויפן בהחלט, זה הכל באותו אזור. בחוג הקוטב, מה יצא בחוג הקוטב? שיטות לייבוש דגים, בגדול. מה יצא באזור קו המשווה? שיטות ללכידת קופים. בגדול, כאילו זה תרומת המין האנושי. עכשיו, היו מקומות באזור הקו המשווה בדרום אמריקה, שכן התפתחו שם תרבויות מפותחות, אבל זה רק, לא בברזיל וביערות האמזונס, זה באזור דרום אמריקה, ובאזור אמריקה הלטינית, באזורים הרריים קרים יותר. כלומר, באזורים שבהם הייתה קצת יותר, כן, המאיה והאצטקים וכולי, אבל זה כבר יותר צפון האצטקים. כן, זה מגואטמלה צפונה, יש לך קצת בפרו וכולי. ובמקסיקו, אבל מקסיקו זה כבר צפונה. מקסיקו זה כבר צפונה, זה כבר הרצועה הזאת של המזרח התיכון, זה פחות או יותר באותו אזור. לעומת זו, באזורים אחרים, ימחלו לי האבוריג'ינים, והשבטים השונים באמזונס, ואפריקה, שהיא כנראה ערס המין האנושי. אבל כשהמין האנושי חי באפריקה... אולי, אולי... הגיע לשם, הגיעו כל מיני
הפוך. רגע, זה בדיוק נכון, קודם כל, הכנסייה בהחלט הרסה, הכנסייה הרסה גם בדרום אמריקה וגם באפריקה, מה שהיא הרסה זה תרבויות מקומיות. בדרום אמריקה היא גם הרסה תרבויות מפותחות מאוד. באפריקה היא לא הרסה תרבויות מפותחות, ולכן גם היה לה נורא קל. דרך אגב, בניגוד לדרום אמריקה שהיה קשה יחסית, תלוי איפה, במקסיקו היה מאוד קשה, מאוד מאוד קשה. גם במקסיקו וגם בבוליביה ופירו, באזורים האלה היה לכיבוש הנוצרי היה קשה. כי הם ידעו להשתמש בנשק בצורה מתוחכמת ומפותחת. לעומת זאת, באזורים היותר בסיסיים, פחות. עכשיו, מה לעשות שזה, כאילו, קשה להתווכח עם זה, לעומת זאת, באזורים אחרים, פחות. עכשיו, בתורת האקלימים יש גישה שאומרת שארץ ישראל נמצאת בתוך הרצועה הזאת, במקסימום של המקסימום. עכשיו, האמת שרואים את זה גם היום. תראו, כאילו, חורף, כן? פסיכי. סופה, קרה, היום מתחילה קרה, כן? קרה. מישהו פה, הבית שלו שקע במפולת בוץ, דווקא בפתח תקווה היום היו, אבל באופן עקרוני, בארץ ישראל אין תופעות טבע קיצוניות. אין תופעות טבע קיצוניות, ברוך השם. אבל זאת, על זה הוא מדבר כאן. בארץ ישראל יש איזון ויש מיזוג. עכשיו, לא שתמיד קל לחיות בארץ ישראל, אבל בארץ ישראל באופן עקרוני, האקלים הוא ממוזג. האקלים הוא ממוזג, יש אמנם מדבר בדרום הארץ, אבל כל האזור של ה-40% הצפוניים של מדינת ישראל, כן, חוץ מהנגב, ואכן אתם רואים מה קורה בנגב, סליחה, זה אזור ממוזג, וזה אזור שיש בו גם חקלאות, גם כתב ותרבות מפוארת, עתיקה מאוד, בת 5,000 שנה, כן? וזה אזור ערש התרבות האנושית, ממש. וזה אכן אזור ללא תופעות טבע קיצוניות. עכשיו זה גם הגיוני, כשחושבים על זה מבחינה אבולוציונית, בסדר? וגם... כל הגב ההר, בגובה 400 עד 800, זה מאוד נוח. בוודאי, בוודאי, זה אזורים מאוד נוחים להתיישבות, יש בהם גם אדמה טובה, וגם, אבל בעיקר אקלים טוב. עכשיו תראו, זה גם הגיוני, זה לא שבני אדם במקומות אחרים הם מטומטמים. אם מישהו הבין את זה מכוונתי, זה בכלל לא הייתה כוונתי. ולכן אמרתי שאחרי המצאת הדפוס, זה השתנה. כלומר, ב-500 השנים האחרונות אתה רואה את הרחבות גם למחוזות, שבעבר התרבות לא הייתה נפוצה בהם. למה? מסיבה מאוד פשוטה. זה לא שהם היו מטומטמים, הם פשוט היו עסוקים במלחמת הישרדות. כשאתה, אסור לקרוא להם אסקימוסים, אתם יודעים שאסקימוסים זה מילה שפוגעת בילידים. יש להם שם אחר, איך קוראים להם? אסור להם להשתמש, המילה אסקימוסי היא מילה לא פוליטיקלי קורקט. אינויט. איך? אינויט. אינויט, נכון, תודה רבה. האינויטים, נכון. האינויטים זה... אוסף של שבטים מסיביר, אלסקה, צפון קנדה וכולי, אסור לקרוא להם אסקימוסים, גם סקנדינביה, גם לפים אסור לקרוא להם, גם לפלנד, זה שם קולוניאליסטי, כך זה נחשב, אסור לקרוא להם לפים, whatever. בכל מקרה, הם לא טיפשים בכלל, הם ממש לא טיפשים, אבל תבינו שכשאתה חי בטמפרטורה של מינוס 40 מעלות בחורף, אז הפניות שלך לכתוב פילוסופיה היא לא גבוהה. אתה עסוק בלבנות איגלו, למצוא מים ולמצוא אוכל. חצי שנה מהחיים שלך אתה בחושך, ואתה עסוק במלחמת הישרדות. וכשאתה חי על קו המשווה, מה שקורה שעל קו המשווה, באופן פרדוקסלי, יש המון חיים. המון המון חיים. עכשיו, מי שהיה ביערות העד, יערות העד הם תוצאה של מאבק עצום על משאבים. יש כמות עצומה של חיים על תא שטח מאוד קטן. גם חיים בוטניים וגם חיים זואולוגיים, כן? שמה שקורה שבגלל המאבק ההישרדותי הזה, יש שם המון המון צורות חיים, וכל אחת מהן רוצה להשתלט. לכן גם כבן אדם, כשאתה חי בג'ונגל, אוקיי, ממנך ומשמאלך, מעליך ומתחתיך, יש יצורים שמאיימים עליך. קודם כל, מאיים עליך הג'ונגל עצמו, כי נורא קשה להצמיח חיטה בג'ונגל. להצמיח חומרי מאכל בג'ונגל, מאוד קשה, אמיתי, אז אתה נאלץ ניזון באופן ספורדי מפירות שיש באזור. אבל יש נחשים, יש צפרדעים מרסיות, יש דגים טורפים, יש הכל בג'ונגל, למה? כי יש שם שפע של חיים, כי יש שם מקסימום אור שמש, מקסימום לחות, תנאים אידיאליים להתפתחות חיים, ובגלל המאבק הזה, למין האנושי, קשה לפרוח שם, כי הוא צריך להיאבק בכל יצורות החיים האחרות. לעומת זאת, באזורים ממוזגים, האדם יחסית משתלט יפה על הטבע. הנה אתם רואים, משתלטים על הטבע, אנחנו צריכים לבנות,
מצליחים לזרוע, אנחנו מנצלים נכון את המשאבים, זה בעצם התיאור של האקלים הממוזג, ולהבנתם, בעת העתיקה, ארץ ישראל הייתה שיא השיאים של האקלים הממוזג, ורואים את זה גם במפות של העת העתיקה, שארץ ישראל היא המוקד. עכשיו, היא המוקד גם מבחינת דרכי התעבורה, היא החיבור של אירופה, אפריקה ואסיה, אבל היא גם באמת אזור מאוד מאוד נוח לחיים. גם כשיש חמסים בארץ ישראל, ואנחנו אוהבים קטר, הנה שנה הבאה יש מונדיאל בקטר, נכון? נכון? במודיעה בקטר, למה עושים אותו בחורף? כי לך לקטר ביולי-אוגוסט, 55 מעלות, שיהיה לך בהצלחה בחיים, אוקיי? אתה אפילו לא יכול למות בשקט. מה שמעניין, פה, רוב המקומות, אין הם מים נקיים לשתות. פה רוצה בן היה. גם נכון, כן, זה מפורש כבר בתורה. יפה מאוד, רבותיי, המשך שבוע מבורך, גשום וטוב, בריאות ונחת והצלחה. תודה רבה. תרבות